שלום לכם. בוקר טוב מהמועדון כאן בחינוכית. אנחנו ברצועת בוקר של זהב. היום יהיו איתנו מלכת היופי לשעבר, רונית רינת ובן זוגה דוקטור מוטי פלג, שיש להם סיפור אהבה. לא שמעתם סיפור כזה. באמת לא שמעתם, אנחנו נשמע אותו. רונית רינת הייתה בת 18 כשנבחרה להיות מלכת היופי של ישראל, ואחר כך הייתה גם סגנית מסתבל, זה היה ב-1964. מוטי פלג, שהוא בן זוגה היום, היה אז בן 17. כשהוא ראה את תמונתה לראשונה, כבר אז הוא הבטיח לעצמו שהיא תהיה שלו. היא תהיה שלו, ולמרות שהם לא נפגשו אז, ורונית לא הייתה שלו, דרכיהם נפגשו בכל זאת, והם נישאו... לקח כמה שנים, לא מעטות, אבל בסוף זה הצליח. שלום לכם. שלום. אז מוטי, אני הגזמתי בתיאור שלי, או שזה היה מדויק? היה מדויק. הייתי ילד מושב, במושב גני חונה, ליד מזכרת בתיה, בתום הארץ. הייתי ילד חולמני, ביישן, אבל מאוד עם המון המון אמביציה להגשים חלומות. והסתכלתי אז בעיתון לאישה, ו... עיניה המיוחדות של רונית פשוט באו אליי ככה, הקרינו משהו מסתורי שקשה להסביר אותו. הייתי אז טינג'ר, הייתי אז בן 10. זה מאוד יפה, טינג'ר בדרך כלל לא מסתכל על העיניים, הוא מסתכל על דברים אחרים, אבל זה יפה שהיית רומנטיקן כטינג'ר כבר. הייתי ממש רומנטיקן, וזה היה חלק מחיי. בעצם זה נהפך לחלק גדול מכל חיי עד עכשיו, רומנטיקה, מאז ועד היום. איך הדברים מתפתחים? מתי בעצם לפתע מצטלבות דרככם? במשך השנים היא הייתה אי שם, הייתה את עבודה שלי. וטסתי לאמריקה ללימודים, להיות פסיכולוג, להיות דוקטור לפסיכולוגיה. שם הקמתי קליניקה, שם גם כניסיתי לאישה אמריקאית ושתי ילדיי, המיוחדים והטובים. והתגרשתי לאחרי 23 שנה. אני לא הייתי מחובר לעצמי כל השנים. אני תמיד הסתכלתי על המעטה החיצוני. אבל כפסיכולוג, אני עבדתי עם התיאוריות, עבדתי עם כל מיני דרכים שונות, ועזרתי לקליינטים שלי, לפציינטים שלי, אבל משום מה, לא היה שם החיבור. זה קורה הרבה אצל פסיכולוגיה. וגם, נכון, וגם אצל אנשים רבים. ויום אחד, כשהייתי כבר גרוש, אמרתי לעצמי, הקשבתי את החלומות, החלומות של הפסיכולוג, הקשבתי חלומות אחרים, למה לא להגשים את החלום המיוחד הזה שהיה לי כל החיים, שבתוך תוכי, אני הולך עליו, מספיק, די. ואז אתה מתחיל לחפש אותה? אז התחלתי בעצם להתעניין. בעצם במשך השנים אני ככה עקפתי אחריה, לא בצורה חודנית כזו. לא ישבת מתחת לחלונה. ממש לא, הייתי עסוק כל החיים שלי, אבל עם הפסיכולוגיה, וכהייתי גם כאן אומן, זמר ישראלי, בנחר, שר שירי אהבה, כי אמרתי כאן. אמרתי, יום אחד היא תבוא, היא תהיה שמה, בשורה הראשונה, ואני אשיר את השיר שאני מחבר בשבילה, שחיברתי לה את השיר, האישה שחיפשתי, כל חיי. המוזיקה שלי והמילים שלי, היא תהיה שמה, אני כל כך הייתי בטוח בזה. תשמע, אנחנו רוצים להפתיע אותך. בוא נשמע את השיר ברקע, תמשיך בשיחה כשהשיר מתנגן לנו. שרתי אותו, וקיוויתי, ויחלתי, וכאבתי, ואמרתי, היא תבוא, היא חייבת לבוא. זה הגשה בפנים הלב, כל כך עמוקה, כל כך טובה, כל כך נכונה, כמו כל החלומות שלי. החלום הזה, איפה את אישה? איפה את ילדה? איפה את הנשמה? איזה קול יפה יש לך, איזה יופי. תודה. יכולת לעשות קריירה כפולה. ומתי היא באה? היא... בסופו של דבר, הרמתי על הטלפון, היא כבר הייתה בארץ. לא הייתי בטוח מה היא עושה, כי הייתי... ידעתי שהיא נשואה. מילדים, נכדים, אבל לא הייתי בטוח מה קורה שם. ואכן היא התאלמנה, ככה אני מבין, היא הספרה לך את הסיפור גם מהצד שלה. ואני מרים טלפון. היא אומרת, זהו הזמן, וזה באמת היה הזמן. דוליק, זה היה הזמן. בוא נעצור פה, נעצור פה. בואי נספרי לרינת, מגיע משוגע אחד, מראה לך פתאום טלפון, ואומר לך, את חלום חיי, מה את עושה עם זה? האמת היא שחיכיתי לחלום חיי, וזה היה בדיוק good timing. אבל היו הרבה אנשים שהיו מצלצלים אליי, והייתי סוגרת את הטלפון. אבל קיבלתי כל מיני סימנים. אני מאמינה בנסתר, ואני מאמינה שאין טעויות בחיים. וכשהקול הסקסי הזה הגיע ואמרתי אשתי, אז הוא התחיל לצלצל ולצלצל ולצלצל.
והוא היה כזה נודניק, אז אמרתי לכולם, איזה נודניק, אבל הייתי מאוד מוקסמת במשהו, ולא ידעתי במה. ויום אחד הוא שלח לי את הדיסק הזה, וכששמעתי את הדיסק, בכיתי ובכיתי ובכיתי, ואמרתי, אני צריכה לפגוש את הבן אדם הזה. עכשיו, הוא נמצא בניו יורק, אני נמצאת בארץ, אבל אני נוסעת לילדים שלי כמה פעמים בשנה לראות את הנכדים בלוס אנג'לס. אז אמרתי שאני אסע ואני אפגוש אותו באיזשהו מצב, אבל הייתי חייבת לפגוש את הבן אדם הזה, כי אני כל החיים חיפשתי את החיבור בין האישה, הילדה והנשמה. אבל לא קראתי לזה בשם, לא ידעתי, וכשהוא שר את השיר הזה, זה חיבר את כל המסע שלי עד לאותו רגע, הייתי בת 58, שהוא חיבר את זה, וזה נתן לזה מילים, זה נתן לזה נפח, וזה נתן לזה, אמרתי, וואו, אם בן אדם יכול לחבר אותי למקומות האלה, אני חייבת להכיר אותו. והשאר היסטוריה, נפגשתם, ואהבה פרחה. אהבה פרחה, אבל היה עוד צורך, כמו שעל עכשיו, ongoing, זה נקרא המשכיות של עבודה על היחסים. כי אני, כילד, הסתכלתי על התמונה הזו, דוליק, והראיתי זוהר. נמשכתי לזוהר, למטה החיצוני. וכשהגיע אליי. נורא קשה לי, נורא קשה לחיות עם אידיאל. נכון, בדיוק ככה, זה נקרא אנימה, אבל... כן. בסופו של דבר הגענו, התחברנו, עבודה רק התחילה אז. לא ידעתי שתהיה לי עבודה קשה, שבעצם אני אחפש את האישה שבתוכה, מתוך קרבה אינטימית, אבל בעצם חיפשתי את האישה שבתוכי. כי זה היה בעצם חיפוש של עצמי, אני, האישה שבה, האישה היפה הזו. הרגשתי שיש בה נשמה יפהפייה, עמוקה. ובעצם זה אני, זה אני. אני אחפש את עצמי. זה נשמתך התאומה. לא, אתה, זה ניצוץ הנשמה שלך בה. מה שקרה זה כשנפגשנו, אז אני נבהלתי. קיבלתי רגליים, cold feet, איך אומרים בעברית? רגליים קרות. רגליים קרות. ואמרתי, אני הולכת הביתה. אז הוא אומר, מה זאת אומרת? חיכיתי לך כל השנים, את לא יכולה ללכת עכשיו. אז אמרתי לו, אם תעשה איתי מעגל הקשבה, אם תעשה איתי מעגל הקשבה, אז אולי, אז אולי. בארץ את עכשיו עוסקת בזה, את עוסקת בפיתוח של מעגלי הקשבה, מה זה בעצם? אני קיבלתי מתנה שנקראת קאנסור בארצות הברית, וזה משהו מאוד מאוד פשוט, אבל מאוד עובד. זה משהו שחיפשתי גם כן הרבה הרבה שנים. זה דרך תקשורתית, מאוד פשוטה, מאוד בסיסית, שאומרת, דבר אליי מהלב, תקשיב אליי בלי שיפוט. ואז אני אפתח. וזה משהו שאפשר לתרגל וללמוד, הקשבה נכונה. זה משהו שמתרגלים ו... דיבור נכון והקשבה נכונה. כן, הקשבה. זה נהפך לסגנון חיים. סגנון חיים, ממש ככה. מתרגלים אותו, את האינטימיות הזו, את הקאנסול, פעם בשבוע, פעם בשבוע, וזה... זה פשוט מקריב את האנשים אחד השני, בצורה יותר עמוקה, יותר משמעותית. ועכשיו אני מבין שאתם עושים גם משהו ביחד, שניכם. מה אתם עושים? אז אנחנו למדנו את זה. אני הבאתי את זה לארץ בכדי שהילדים בארץ, כל ילד יתחיל את היום, איך אתה מרגיש? מה עובר עליך? איך את מרגישה? וזה עכשיו פורס כנפיים. בארץ מתחילים להקשיב לילדים בבתי ספר, שזה דבר נפלא. עכשיו מכירים מה זה מעגל הקשבה, ואנשים סקרנים, מה את עושה, למה, איך? ואני אומרת, מקשיבים. אנחנו נהפכים לרובוטים היום. אנחנו במחשבים, אנחנו בטלוויזיות, אנחנו שוכחים את המגע האנושי, את החיבור האנושי. והמקום הזה שמחבר אותי, קודם כל, מי אני, מה אני, מה אני רוצה. ו... זה חיבור לפשטות, חיבור לאמיתות שבך. וזה דבר שכל כך חסר לנו בעולם הזה. בין אנשים, בין זוגות, בין עמים, בין תרבויות. חסר את זה. בדיוק, אולי תביא שלום, תרחיב את מעגל ההקשבה. שגם שכנינו יהיו בתוכו. אנחנו עושים את זה באמת, בוויקנד הבא יש לנו סדנה ענקית בין ערבים ליהודים. מנהיגים ערבים ויהודים. ואנחנו בעצם מבססים את כל הוויקנד הזה על התיאוריה הזו, על הפרקטיקה הזו של קרבה. אנחנו לצערנו, זמננו הסתיים, ולא נותר איזה, להודות לכם. תודה רבה, מוטי, תודה רבה, רינת. בהצלחה. תודה רבה.